תודה רבה לכם על שחזרתם אלינו. אנחנו מסודרים כאן? כן, יופי, תודה. תודה לכם על שחזרתם אלינו עכשיו 35 דקות בתוך השעה 8 בערב, ספיישל מיוחד, 30 שנה למותו של זוהר ארגוב. אני רוצה עכשיו לצרף לקו הטלפון איתנו דודי פטימר, שהוא חוקר מוזיקה, עיתונאי, שדרן ואיש תקשורת ישראלי, ואפשר להגיד שהוא גם אחד מהצעירים המבטיחים והמשפיעים בתרבות הישראלית, וזה לא אני אומר, זה המגזין פורבס. ערב טוב דודי. ערב טוב ראם, ערב טוב טני, ערב טוב לכל מי שבאולפן. ערב טוב גם לך. דודי, תספר לי קצת קודם כל למי מהמאזינים שלנו שלא מכיר אותך, תכף נדבר על החשיפה המיוחדת, על השירים במרכאות גנובים של זוהר ארגוב. אתה בעצם צעיר, אתה לא היית בתקופה, אפשר להגיד, בתקופות של המוזיקה שאותה אתה חוקר. אני בן 30, זה אומר שנולדתי קצת אחרי שזוהר נפטר, אולי חודש, חודשיים. ולמעשה לקחתי על עצמי סוג של משימה או שריטה לתעד את המוזיקה הישראלית, את היוצרים, את המעבדים ואת הסיפורים מאחורי השירים. ובין השאר גם הגעתי לשירים של זוהר ודומיו. ספר לי קצת על הדודיפדיה. דודיפדיה זה התחיל כבלוג שבו אני העליתי כל מיני ביוגרפיות של אמנים שתיעדתי. אני נוסע לתעד ולראיין כל מיני אמנים מכל ז'אנר אפשרי, יושב איתם, מקליט אותם ומתעד את הסיפור שלהם, בעיקר אלה שפחות תועדו וכאלה שפחות מוכרים. כי בוא נגיד שכמו שדיברתי מקודם, היום ג'ורדי וכל אלה מוכרים. אבל בתקופה ההיא המעבדים לא כל כך זכו להערכה. אפילו יגאל חרד שהזכרתי מקודם באהבת ראי הרצוני, שהוא מעבד ענק, אז לא עליו ביוגרפיה למשל. אז ישבנו איזה 6 שעות, והוא, אתה יודע, איזה סיפורים יש לו על התעשייה הזאת. אז מהחקירה הזו של השירים, איך פתאום הגעת לשירים המקוריים של זוהר ארגוב? הבנתי שאת האלבום הראשון שלו, כל האלבום כולו, זה בעצם שירים לא שלו. גם האלבום השני. גם האלבום השני? נכון, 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 האלבום השני. האלבום השני וחצי מהשלישי, ככה היה יהודה קסטר. וואה. למעשה, תשמע, אני גדלתי על זוהר, על השירים שלו, וגם על התקליט הראשון. אתה מדבר על התקליטור. התקליט, אני מדבר לאלינור. אלינור, לפני ילדה, אחרי ילדה חיכיתי שנים וכל יום שעובר. כן, ילדה חיכיתי שנים זה דווקא מקורי. אלה שני שירים שמשה נגר, מקוריים לגמרי. אבל באלינור, מה שהיה מעניין זה שכמובן, כמו כולם, אני הכרתי את השירים מזוהר, לא ידעתי שיש גרסאות אחרות. כן, כמו כולנו. התעמקתי בזה, נכון. אבל בשלב מסוים, איכשהו, אתה יודע, שיטוטים ברשת, כל מיני רעיונות עם כל מיני אמנים, אמנים ותיקים, שאני אישית, לפני שראיינתי אותם, לא שמעתי עליהם, פתאום צצו לי כל מיני כאלה הערות, אני ביצעתי את זה ראשון, את השיר הזה, לפני שזוהר שר, אני ביצעתי ראשונה לפני שזוהר שר. וככה פתאום התחלת לראות שיש פה איזה מגמתיות בשני הבומים הראשונים, שרוב השירים הם קאברים. זה בסדר קברים, כמובן, זה לגיטימי וזה אפילו מכובד, כי זוהר התעלה לדעתי. נכון. על המקור. טוב, בוא נגיד את זה בשפה הכי פשוטה, אם לא זוהר אף אחד להיום מכיר את האנשים האלה היום. את השירים שלהם. את השירים שלהם, כן. האנשים עדיין לא מכירים. כן. אבל, כן, אבל פה פתאום שמתי לב לכל מיני דברים שכיודי צרמו, למשל את נזכר אני במבטך, שיר שהוא אחת הקלאסיקות של זוהר מהתקופה הראשונה, למעשה זה שיר שביצע בחור בשם שחר ישראלי. אוקיי. זה אמר שפעל בשנות ה-70 בתקופה של גדסי ואהובה עוזרי, הוא גדל עם אהובה עוזרי בכרם, והוא למעשה כתב את מילות השיר, השיר הלחן הוא טורקי, כתב את מילות השיר לאהובתו ציונה, וב-77 הוא הקליט את השיר בתקליט, שיצא תקליט רשמי, תקווה לשלום, וכתוב מילים שאול ישראלי, לחן עממי. תשמע, דודי, אתה יודע עובדות יותר משאולי ישראלי עצמו, אני חושב. רגע, רגע, קטעת אותי באמצע, שנייה. אז הקטע, בתקליט של זוהר, אני ראיתי מילים ולחן עממי, אז אמרתי לשאול, מה נסגר, כאילו, אתה יודע. כן. כאילו, למה רשום מילים עממי? מילים בעברית זה לא יכול להיות עממי. לחן כן, אבל מילים. אוקיי. אז לא יודע, עדיין, עד היום זה סוג של ענן אפור כזה, אבל הסתדר שהוא כתב את השיר ולא קיבל קרדיט, ואז ברגע שהוא שמע את זוהר, הופך את השיר שלו, שהוא הקליט אותו, השיר לא הפך ללהיט. נכון. היה כאילו, אתה יודע, עוד שיר. זוהר הפך אותו לקלאסיקה, ופתאום בן אדם אומר, מה עם התמלוגים, מה עם הזה, אתה מבין? ועד היום אני לא מבין למה הוא לא הלך לאקום
לדרוש את הזכויות דרך אגב, תמלוגים לא יצא לו, כי אם אין לו אישור מהמלחין, הוא יכול לכתוב 100 פעם מילים, הוא לא יקבל... זה כן, לא מתעסק. לא ניכנס עכשיו לחוקי אטום. לא, זה החוק. אבל למה דודי בכל זאת לא רשמו את הדברים? שאלתם את ראובני ואת כל האנשים שעסקו בהפקה? אז מי היה שם? ניסים בן חיים, אני חושב. מי עוד היה? זה הפקה של ראובני. שאלתי את ראובני על העניין הזה. אוקיי. הוא אמר לי תחף, אמר לי, היינו טירונים אז, ולא הבנו כל כך בזכות יוצרים. כי באמת, היה טשטוש כזה פעם. גם כשהוא לא היה טירון, הוא אספה שלו. תשמע, אבל דודי, אני יכול להגיד בסדר, דיברנו על שנות ה-80, עד לא מזמן יוסי בן דוד עשה לחנים ערביים וקרא לזה לחן יוסי בן דוד. אז טוב, גם ארצי עשה קטע כזה, כולם היו עושים קטעים כאלה, אבל היום זה הרבה יותר מורכב לעשות את זה, אני מבין. כן, אבל בקטע של זוהר זה כאילו בעניין של בחור שלקח, הוא לקח, זה המרגנים הביאו לו שירים, והוא פשוט בכל הכל כך עוצמתי שלו, הוא הפך אותם לקלאסיקות שלו. כן. הוא לא משנה מי ישר אותם, זה עדיין זוהר ארגוב ביצע. על איזה שירים אנחנו מדברים, דודי? אנחנו מדברים, נגיד, על נפקר אני במבטך, על סתם דוגמה, מלאך ילדה שביצע בחור בשם יחזקאל מטרי. וואלה. מסדנת שכונת התקווה, ים של דבעות, ביצע אירה פרנסיס, זמרת מתחילת שנות ה-70. צלט שתמר ואור ירח, זה בכלל, זה אם אנחנו מדברים על זכויות יוצרים, זה באמת זכה לקוריוז מטורף. מה היה? כי בתקליט של זוהר, כשהוא ביצע את צלט שתמר, אז בתקליט השני, אם אני לא טועה, בעבר היו זמנים, אז למעשה היה רשום מילים ולחן עממי, כמובן שהעיבוד עיבוד מטורף ומחשף, במבט לאחור נחשף שב-54 לילית נגר, הייתה זמרת כזאת, בשנת ה-50, שרה את זה תחת השם נגנה. על הקטע שבתקליט שלה לא היה רשום מילים ולחן, היה רשום גם עממי, תבין? אז מאיפה נולד השיר הזה? מי כתב אותו אי שם בהיסטוריה הישראלית? הקטע, שפשו, עשיתי עוד מחקרים, ומרקתי לזה, מצאתי הקלטה מ-52, שנתיים לפני שלילית נגר הקליטה אותו, של בחור בשם איזי גרשוני, אשכנזי שהייתה לו תזמורת חתונות באותה תקופה, זה נקרא, ריקודים, והוא, על התקליט שלו היה רשום מילים, יערי, לחן, ניקולאייב. לכאורה נשמע לך משהו רוסי כזה. כן. שנת 99, או לא 99, שנות ה-2000, כשקרולינה כבר ביצעה את הקאבר לזוהר, והכניסה את השיר עוד פעם לתודעה, פתאום המשפחה של היוצרים המקוריים קמו. אמרו, הנה, יש לנו מסמכים משנת 45, שאבא שלי כתב ודוד שלי הכין. היצרים הם אפרים ויינשטיין, והמלחין הוא חיים קוברין. כתבו את זה ב-45. זה הרופא הזה, נכון? המלחין הוא היה רופא משהו. יכול להיות, אני לא התעמקתי. אבל... מטבריה, אם אני לא טועה, רופא מטבריה. זה יכול להיות, אני לא לוקח... אם אתה לא יודע, אני בטוח לא יודע, אז בוא נמשיך. רופא לא ידוע לי שהוא רופא, ידוע לי שהוא כתב שירים, אבל לא... בכל אופן, אז הקטע שבתקליט המקורי היה רשום בכלל ניקולאי ויערי. עכשיו הוא בכלל אומר שהוא הולכין. בסוף היה בוררות של אקום, והוחלט שמשנת 99 כל התמלוגים ילכו ליוצרים המקוריים. כאילו לשתיים האלה. והכל בגלל העניין שהיה רשום עממי בתקליט של זוהר, אתה מבין? טוב, אני חושב אבל שכל אותם אומנים, אגב, יש כאלה שאמרו לך שהם נעלבו עד היום והם קצת מבואסים על הנושא הזה, או שזוהר עשה להם טובה? שמע, עם כל מי ששאלתי, כולם מבואסים. לא בגלל שיש להם משהו נגד זוהר, יותר אני משער שזאת החמצה אישית, כי למה שהוא כאילו ביצע זה וזה התפרסם, וכשאנחנו ביצענו אף אחד לא היה רק לכיוון שלנו. אני לא יודע, אם אני הייתי שר שיר ולימים זוהר גובה ישר אותו, הייתי הכי גאה בעולם. אני יכול להגיד, אני שרתי אותו ראשון וזוהר שר אותו אחריי, ואולי הייתי מפרגן. השאלה מי יודע שאתה שרת אותו ראשון. פה איכשהו תשתשו אותם. והם טוענים שמישהו עשה להם ספקולציות כדי להעלים אותם מהשטח. ואז, לכן כאילו, זה מה שכואב להם, שלא יודעים שהם המקוריים, תמיד, לא שהוא ביצע את זה. כמה טוב שאתה במוזיקה הישראלית, דודי. תודה רבה לך על כל מה שאתה עושה. תודה רבה לכם. דודי משפט, אני רוצה להגיד לך שהפינה שלך אצל גבי גזית הייתה קסם. היא תהיה גם, תודה. יאללה, תודה דודי, להתראות. ביי ביי. עכשיו נשמע.